תתחיל לחשוב על זה, כן, ולמה שהיא תרצה אוזניים רגילות? כי ככה, ולמה? כי ככה, ולמה? כי ככה, ולמה? כי ככה, וואלה, אין זה סיבה מיוחדת שהיא תרצה אוזניים רגילות. וואלה, אז מהצד הזה, אולי דווקא היא תרצה אוזניים, זה כמו נגיד מישהו שלא זוכה בלוטו, הוא ממשיך למלא לוטו. למה אתה ממשיך למלא לוטו? אבל אלף פעמים הפסדת. הוא אומר, אז מה, הפסדתי באופן אקראי, ואני ארוויח באופן אקראי. אתה הבנת את התשובה? אתה הבנת מה אתה ענית לו? יפה. למה זה לא ענה לו? קודם כל, מה הבנת את התשובה? זה גם עניתי לו, עניתי לו משהו יותר פשוט. רגע, שנייה, שנייה, שנייה. מה אתה הבנת שהוא ענה? שזה אקראי? שזה... אומר לך, בדיוק כמו שאתה ממשיך למלא לוטו אחרי אלף פעם, אתה ממשיך לנסות. אתה לא אומר, רגע, אבל אלף פעם הפסדתי, למה שאני אצליח עכשיו? אני אומר, ולמה אלף פעם הפסדת? כי הפסדת, אז עכשיו תרוויח. כאילו, מה אתה רוצה? התשובה הזאת היא תשובה נכונה. עכשיו, מה החיסרון של התשובה הזו? זאת אומרת שהתשובה הזאת שייכת לרובריקה של האין הבדל. עכשיו, הוא מחפש תשובה מהצד שיש הבדל, לא מהצד שאין הבדל. זאת אומרת, התשובה שלך נשענת, אין שכל, אין הבדל בין דבר להיפוכו. מה אתה רוצה? אבל מצד התשובה שלך, אם הוא ייקח את התשובה שלך עד הסוף, אולי עדיף לו בכלל לא ללכת לדלת. הוא יגיד, רגע, אולי תרצה אותי דווקא בגלל שלא פגשתי אותה. אולי מישהי באופן אקראי תבוא, תדפוק על הדלת, תגיד, אני רוצה אותך. איך קבעתי בך שאני רוצה להיות מישהי? לא, אני אומר, יותר מזה, אפילו בקטע של איך לגרום לה לרצות, אני אומר, אוקיי, אני אבוא, אני אהיה נחמד. למה? למה? למה שבחורה לא תבוא באופן אקראי לדלת של הבית ותדפוק בדלת ולהגיד שלום, אני רוצה אותך? זה לא יכול להיות. אז תגיד, אבל למה שהיא תבוא? אני אגיד לך, ולמה שהיא תרצה אותך אם פגשת אותה? כי דיברת איתה, אז מה אם דיברת איתה? אולי היא רוצה את ההוא שלא דיבר איתה, ואולי היא רוצה... כי אם באמת, כי אם באמת הבחורה מעדיפה אותך, אם הוא יתייחס לבחורה שרוצה אותו בדיוק כמו ללזכות בלוטו, אז הוא אין, אז אין טעם, כאילו, אז הוא בסדר, הוא ילך לדעת כמו שהוא זוכה בלוטו, אבל הוא לא ישקיע, הוא לא יתאמץ. זה כמו, אני אגיד לך, איזה מספרים אתה בוחר ללוטו? מה זה שאני איזה מספרים אני בוחר? בסדר, אבל האוטומט, אז האוטומט שלך זה להישאר בבית, אני מיכל לפגוש את הבחורה לצורך העניין. אבל בוא תבינו משהו יפה, בוא תבינו, נגיד שהוא ממלא לוטו, נגיד שהוא ממלא לוטו. מצד אחד הוא אומר, עזוב, תן לי לאוטומט, שיהיה באופן אקראי. אבל מצד שני, אם אתה באמת חושב שהכל אקראי, אם אתה חושב שהכל אקראי, אז למה אתה ממלא לוטו? אולי אתה תהיה עשיר בלי למלא לוטו, אולי מישהו יזכה בלוטו, יגיד אני רוצה לתת לך מתנה באופן אקראי. מה אתה אומר, אבל מה הסיכוי שמישהו שיזכה בלוטו ירצה לתת לי את הכסף? מה הסיכוי שתזכה בלוטו? זאת אומרת, לא, אבל בלוטו, אני כדי לזכות, אני צריך לעשות פעולה. אז אולי בשביל זה, אז אתה אומר, לא, יש פה משהו סיבתי, אז אם זה משהו סיבתי, אז איך תזכה בלוטו הזה, אבל זה אקראי. אם באמת היית חושב שזה אקראי הכל, אז גם לא היית ממלא לוטו. אם זה רק אקראי, אז אולי אני אבוא הביתה ואני פתאום אצמח מהרצפה דולרים. אקראי? עכשיו, מה הסיכוי שיצמח מהרצפה דולרים? אפס. מה הסיכוי שתזכה בלוטו? או קצת פחות מאפס. או יותר, כאילו כמעט אפס. כל אקראי שום פעולה לא יעשו אותו. נכון, זה מה שאמרתי, למה ללכת לעבוד? אל תעבוד, אולי תקבל את המשכורת בלי לעבוד. לא. עכשיו, אז מה זה אומר? מה האמת אבל? אז מה האמת? הוא יכול להגיד, נכון, וואלה, אתה רוצה לדעת את האמת? באמת, אין שום משמעות לזה שאתה ממלא לא טוב, וגם זה שאני ממלא לא טוב ולא יושב בבית ומחכה שהכסף יצמח מהרצפה, גם זה אקראי. גם זה יכול להיות תשובה, נכון, הכל אקראי. והסיבה שאני הולך למלא לוטו ושאני לא פשוט מסתמך על זה שהכל אקראי, גם זה קורה באופן אקראי. זה גם תשובה. עכשיו, מה האמת? שזה גם נכון. אתה לא יכול להוכיח שזה לא נכון. אתה לא יכול להוכיח, לא, אני אוכיח לך שרק אם אתה מלא לוטו תזכה. אולי בעוד דיג זמן, אנשים יבואו בבית ויראו כסף מהרצפה צמח. אולי, אתה לא יודע. עכשיו, אוקיי, עכשיו, אבל מה, אבל מה? ביום יום, זה שכל שנובע מאין סיבה, מאין הבדל, הולך ישר לסוף, אין הבדל, אתה לא יודע מה זה משנה, וכו' וכו'. אבל יש גם את השכל של היש הבדל. והוא רוצה תשובה מהשכל של היש הבדל. ואני אחדד את השאלה, לא רק שהוא רוצה תשובה מהשכל של היש הבדל, הוא רוצה, הוא אומר כזה דבר. הרי השכל של מה שהוא אומר, זה בעצם אין הבדל, ואז אין יתרון לאוזניים האלה על האוזניים האלה. אין יתרון, אבל אתה אומר לו, לא, אני רוצה מהשכל שאומר שיש יתרון לאוזניים היפות, אני רוצה שתמצא לי את היתרון של האוזניים הלא יפות. כאילו, מהצד שלה יש הבדל, כי מה שהוא אומר לך, זה במקסימום יכול להביא אותך לאין הבדל, אין חיסרון. אבל זה לא יכול להביא אותך לאיש יתרון. מה שאתה אומר לו, הוא יכול להגיד, וואלה, אז אין לי חיסרון בזה שאני איקס. אבל הוא יכול להגיד, יש לי יתרון בזה שאני כזה. כי, אתה מבין את הכוון? אני אגיד שאתה הולך לדייט, יש לך הרבה כסף, ואתה נראה טוב, ואתה מוצלח, ואתה חכם, ואתה אומר, וואלה, יש סיכוי יותר גדול שתרצה אותי.
אז הוא אומר, מהצד הזה, של היש סיכוי, של היש סיבה, של ההיגיון, מהצד הזה אני רוצה להשתכנע שיש סיכוי יותר גדול שתרצותי, כי יש לי אוזניים כאלה וכאלה, נניח. זה התשובה שהוא רוצה. אתה הבנת למה זה לא ענה לו? הבנת התשובה אחת. מה אתה הבנת? למה זה לא ענה לו? זה לא ענה לו, זה שהוא רצה למצוא את היתרון בזה שהוא, נגיד נמוך. את היתרון בזה שיש לו אוזניים גדולות. ואני, מה שדיברתי איתו, אמרתי לו שאין הבדל שיש לו אוזניים גדולות. אתה אמרת לו אין הבדל, זה לא משנה. ולכן באותו מידה יכול להיות שפתאום אלוהים יצמיח לך עץ בבית. מצד שני הוא אומר לך, לא, אני רוצה מהצד שיש הבדל בין דבר להיפוכו, מהצד הזה למצוא את האם יש יתרונות בזה, כי יש לנו כל דבר שלוש פרספקטיבות, אחד שזה טוב, אחד שזה רע, אחד שזה לא משנה. אז הוא אומר ככה, הוא אומר, אני חושב ש-X אוזניים גדולות זה רע, אוזניים יפות זה טוב. עכשיו אתה אמרת לו, אוקיי, אז הוא אומר, רע לי מזה שאוזניים גדולות, אתה אומר לו, אז מה, אבל אוזניים גדולות זה לא משנה. הוא אומר, אני רוצה תביא לי את האוזניים גדולות זה טוב, לא את האוזניים גדולות זה לא משנה. אתה הבאת לו את השכל של הלא משנה, את השכל של האחדות. הוא אומר, אני בתוך הנפרדות של הכן משנה, אני רוצה למצוא את ההפך, אני רוצה למצוא את ההיפוך, שהאוזניים הגדולות זה יתרון. לא ללא משנה, אלא ליתרון. עד כאן הבנו? מה אתה הבנת? אתה הבנת? יפה. אז הבנת גם איך שואלים את השאלה? צריך להבין מה הוא ענה, להבין את השכל, להבין עכשיו מה שאלה. יפה. אבל איך מוצאים תשובה לשאלה? עכשיו, הגענו לשאלה. איך... איזה יתרונות יש במישהו שיש לו אוזניים גדולות? עכשיו, אם אנשים טיפשים, או במילים אחרות לא מבינים את השאלה, וכו' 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 וכו', אז הם נותנים תשובות טיפשיות של, אז בא אם יש לך אוזניים גדולות, אבל אתה משהו אחר, אבל אתה מצחיק, אבל אתה ככה, אתה ככה, אבל זה לא ענה לשאלה. כי השאלה שלו זה לא למה שהיא תרצה אותו למרות שיש לו אוזניים גדולות, השאלה שלו זה למה שהיא רוצה אותו בגלל שיש לו אוזניים גדולות. לא למרות, כי זה לא משנה, למרות, כי זה אקראי, לא, לא. זה לא אקראי, זה סיבתי, ולא שהתשובה שלך לא נכונה, אבל יש שתי זוויות. אוקיי. למה זה סיבתי, והיא תרצה אותו בגלל האוזניים הגדולות. אוקיי? לצורך, אין דוגמה. הבנו? יפה. אז איך מוצאים תשובה לשאלה הזאת? איך מוצאים תשובה לשאלה? אז בעיקרון יכול להיות שתי תשובות. תשובה אחת, תקשיב, אין אפשרות שהיא תרצה אותך בגלל שיש לך אוזניים גדולות. ואם הוא ישתכנע ב-100% שאין אפשרות כזאת, אוקיי, אז אין אפשרות כזאת, נגמר, מה לעשות, אין אפשרות. תשובה השנייה, יש אפשרות, זאת האפשרות. אתה הבנת עד כאן? מה אתה מבין? שאו שאין אפשרות, או שיש אפשרות. אבל אתה מבין שגם אין אפשרות לתשובה. כן. אם היית בטוח, אין אפשרות שהיא תרצה אותי בגלל שיש לי אוזניים גדולות. יש אפשרות שהיא תרצה אותי למרות שיש לי אוזניים גדולות, אבל לא בגלל שיש לי אוזניים גדולות, אין אפשרות. יפה. אז אני אומר אבל שאם היית בטוח שאין אפשרות, אוקיי, מחויב, זה מה יש, כאילו, מה לעשות? אוקיי, עכשיו, איך מוצאים תשובה על השאלה הזאת? אז מה עושים? לוקחים את השאלה, בודקים את ההגדרות, בודקים את ההתאמה ביניהם. לדוגמה, אז בוא תשאל את השאלה, נגיד. נגיד בן אדם, נגיד נמוך, אומר, דוגמה, למה שהיא תרצה גבר נמוך, נניח. אוקיי, איך מוצאים תשובה לשאלה הזאת? איך מוצאים תשובה, או שתגיד, היא תרצה גבר נמוך כי, או אין אפשרות שהיא תרצה גבר נמוך כי. אני בסוף רוצה להגיע או לתשובה של אין אפשרות שהיא תרצה גבר נמוך כי, כאילו, בגלל שככה וככה, לכן אין אפשרות שהיא תרצה גבר נמוך, מחויב, תפסיק לרצות את זה, והיא יכולה לרצות גבר נמוך רק בגלל ש, או היא תרצה גבר נמוך כי ככה וככה. אוקיי, אז איך מוצאים תשובה לשאלה הזאת? מה מגדירים? מה מחפשים? עכשיו זה כבר משחק של הגדרות. עכשיו זה משחק של הגדרות. זה משחק של הגדרות. קודם כל אומרים, תגדיר נמוך. דוגמה, עכשיו כדי למצוא תשובה מוכרת, אתה אומר, אני רוצה למצוא תשובה להיות בטוח ב-100%. או להיות בטוח שאין אפשרות שהיא תרצה גבר נמוך ושיהיה לי הוכחה לזה חותכת, או שלהיות בטוח שיש אפשרות שתרצה גבר נמוך ושיהיה לי הסבר משכנע למה. לא מהצד של אין הבדל, אין הבדל בסדר, אין הבדל זה לא משנה, גם אם היא לא תראה אותך, היא תרצה אותך, כי תגיד אני רוצה את ההוא שעומד שם, גם אם הוא לא שם ופתאום אתה תופיע שם. אוקיי, איך מוצאים תשובה לשאלה הזאת? על ידי? הגדרות, בוא תקים, מה הגדרות? שלב ראשון בוא תגדיר. אז מה שאלנו? בוא נשאל מה שאלנו. מה השאלה? איך?
הבחורה תרצה אותי. למה שבאופן סיבתי הבחורה תרצה גבר? בגלל האוזניים הגדולות שלי. יפה. לא, בוא נדבר דוגמה על הנושא של הנמוך. בוא נגיד ניקח דוגמה נמוך. איך הבחורה תרצה אותי בגלל שאני נמוך. יפה. אז מה השלב הראשון עושים? מה השלב הראשון עושים? מה זה נמוך? קודם כל תגדיר נמוך. תגדיר מה זה נמוך. תגדיר נמוך. מה ההגדרה של נמוך? אתה יכול להגיד נמוך נמדד בגובה. אתה יכול להגיד נמוך נמדד ביחס למשהו. אתה יודע הרבה פרמטרים. אתה יכול להגיד נמוך ביחס לחברה, נמוך ביחס לבחורה, נמוך ביחס לאוכלוסייה. נמוך, ניקח את זה ביחס לאוכלוסייה. אוכלוסייה, בוא נגיד, ממוצע. ממוצע זה 1.70 מטר, סתם דוגמה. אז יש לך מעל הממוצע ומתחת לממוצע. אוקיי, אתה מסכים להגדרה הזאת לצורך העניין? מה? לא, צריך הגדרה מדויקת, כי זה לא הגדרה מדויקת. אם נמוך ביחס לאוכלוסייה, אז יכול להיות בחורה שהיא יותר נמוכה, והיא תרצה את ה... אז זהו, אז פה אנחנו מתחילים כבר כאילו בהגדרה, כאילו להתפשט. קודם כל אנחנו יכולים לעשות משהו כאילו סטטיסטי, ואז נמוך יחסית לבחורה עצמה. כי אם הבחורה עצמה היא 1.50 מטר, אז 1.60 מטר זה גם גבוה. ממנה. אז זה גבוה ממנה, או גבוה מהאוכלוסייה? איפה הקנה מידה שלה? נמוך בממוצע שבעיניים של הבחורה. כן, בסדר. אבל כאילו... עשינו סדר, עשינו הגדרה. אוקיי, אז קודם כל נמוך פירושו, אז בוא נגדיר את ההגדרה הכי טובה. לא יודע אם היא הכי טובה, אבל היא מאוד הגיונית. מה אנחנו מדברים? למה שבחורה תרצה מישהו נמוך? כן. מי אמורה לרצות את הנמוך? הבחורה. אז בוא נגדיר שנמוך, זה ביחס לתפיסה של הבחורה. למה שבחורה, שתסתכל על מישהו ותחשוב שהוא נמוך, בתפיסה שלה, אותו, למה שהיא תרצה אותו? בגלל שהוא נמוך. אז קודם כל, מה הגדרנו נמוך? נמוך פירושו ביחס לתפיסה שלה. שאם שואלים את הבחורה, מה את חושבת עליו? שהוא נמוך או גבוה, מה היא תגיד? נמוך. וזאת ההגדרה של נמוך. עכשיו, איך אנחנו יודעים אם יש אפשרות כזאת או לא, שהיא תרצה אותו בגלל, נגיד, שהוא נמוך? שואלים את השאלה הבאה, מה ההגדרה של בחורה רוצה? רגע, בחורה רוצה גבר נמוך, מה זה ההגדרה של נמוך? מה זה ההגדרה של בחורה? מה ההגדרה של בחורה רוצה? יש לנו ככה, השאלה כזאת, תראו, יש לנו משוואה. יש לנו, יש לנו ככה, בחורה רוצה נמוך. כן. כמו ששואלים אותך בבית ספר. אחד ועוד אחד ועוד שתיים שווה שמונה. האם המשפט הזה נכון או לא נכון? אחד ועוד אחד שווה שתיים. נכון או לא נכון? נכון. אחד ועוד אחד כפול שתיים כזה שווה 30. נכון או לא נכון? לא נכון. יפה. עכשיו, בחורה רוצה נמוך. משפט נכון או לא? כן. לא, מהצד של הסיבתיות. ואיך יודעים אם משפט נכון או לא? בודקים הגדרות. בוא נבדוק מה ההגדרה של בחורה. מה ההגדרה של רוצה. מה ההגדרה של נמוך. ובוא נראה אם יש, אם יכול להיות שתגיד, לא שווה, יש פה סימן לא שווה, או okay. סימן שווה, או סימן שאלה. מסביר איך מנתחים, איך מוצאים תשובות. למה שהיא תרצה אותי, למה שהיא תסלח לי, למה שהוא יקנה את המוצר. בודקים, מה זה הוא, מה זה יקנה, מה זה המוצר. יש ביניהם סימן שווה או סימן לא שווה. ככה אתה יודע מראש, אם יש תועלת. תגיד, למה שהוא יקנה את המוצר? הוא לא, מה ההגדרה של יקנה? ישלם. כסף יש לו, אין. אז אין אפשרות שהוא יקנה את המוצר. זהו. השאלה מה אתה מגדיר, יקנה. יקנה, אני יכול להגדיר, יקנה, ישלם בתשלומים. תשלומים לא משלם, כן. אבל תגדיר, תגדיר, יקנה, תגדיר, יקנה, תגדיר מוצר, תגדיר, תראה אם הוא יכול לקנות את המוצר או לא. טוב, ככה מוצאים תשובות. בודקים את ההגדרות, ואז רואים את הסימן שווה, לא שווה, גדול, קטן וכולי וכולי. עכשיו, מה זה בחורה? ישות, בן אדם. מה בן אדם רוצה? להרגיש טוב, וכולי וכולי. מה עושה לו טוב? מה שעושה לו יתרונות. עכשיו, עכשיו שימו לב טוב טוב. מה זה בחורה? ישות. מה זה רוצה? חושבת שעושה לה טוב. האם, עכשיו תראו, האם, בוא נחליף, בחורה חושבת שעושה לה טוב, גבר נמוך. האם המשפט הזה אפשרי להגיד אותו? כן. כן, אפשרי. למה? כי לא הגדרנו, כי לא הגדרנו מה ההגדרה של עושה לה טוב. אם נגדיר, לדוגמה, עכשיו אנחנו מתחילים להיכנס יותר לעומק. אם נגדיר שעושה לה טוב פירושו, גורם לה להרגיש חזקה. פלוס נגדיר שהיא חושבת שחזק שווה גבוה, במילה מחויב המציאות שנמוך לא יגרום לה להרגיש חזקה. לא של הגדרה. אם תגדיר מראש מה היא מחפשת,
נגיד שהיא מחפשת הרבה דברים, ואחד מהדברים שהיא מחפשת זה להרגיש חזקה, שיש לה מישהו לבטוח בו, אוקיי, דוגמה. מה הבחורה מחפשת? 100 דברים. מה אחד מהדברים שהיא מחפשת? להרגיש שיש מישהו שיכול להרגיש לידו ביטחון. איזה סוג ביטחון היא רוצה? ביטחון פיזי. כיצד היא תופסת ביטחון פיזי? כמישהו, מה עושה לה אסוציאטיבית? כי עכשיו זה כבר אסוציאציה, זה אסוציאציה הכל. עכשיו עברנו לאסוציאציה, כי אם היא הייתה מגיל קטן רק סרטי ברוסלי, אתה אומרת, וואלה, אני הולכת על הקטן. אבל אם תפיסתית, כי זה, פה זה כבר אסוציאטיבי, פה זה אסוציאטיבי לפי מה שהוא אמר קודם, אסוציאטיבי. אם היא תפיסתית בראש שלה מתוכנת לגבוה שווה חזק, אז, והיא רוצה חזק, אז מחויב במציאות שהיא לא יכולה לראות בנמוך את החזק. האם מחויב שהיא תרצה חזק? לא. האם מחויב שהיא תחשוב שגבוה שווה חזק? גם לא. ולכן, עכשיו, האם מחויב שהיא תרצה רק חזק? או שיכול להיות אולי שהיא תחשוב שחזק זה גם לא פיזי, אולי חזק זה משהו אחר? עכשיו, התשובה נגזרת לפי השאלה. אם השאלה מדויקת, אז התשובה היא מוחלטת. או אין אפשרות שהיא תרצה, או זה לא משנה, או היא תרצה כי הוא חלש, כי הוא נמוך. לדוגמה, אתה יכול להגיד אחרת, בחורה נגיד תרצה גבר שלידו היא מרגישה חזקה. ועד הרבה, ליד גבר נמוך היא נגיד מרגישה יותר חזקה. לדוגמה, יכול להיות כזה דבר, יכול להיות. אבל אז השאלה מה ההגדרה של היא רוצה להרגיש חזקה, לדוגמה. עכשיו, אפשר להביא פה מלא סיבות למה שבחורה נגיד תרצה, לדוגמה נגיד גבר נמוך נניח, למה שהיא תרצה? יכול להיות שהיא נגיד מרגישה שהיא מדברת איתו בגובה העיניים יותר, יכול להיות שהיא מרגישה שהוא פחות מאיים עליה, יכול להיות שהיא חושבת שאז יכולה להיות מערכת יחסים יותר הדדית, שהוא לא מתנסה מעליה. בחורה, נגיד שיצאת עם מישהו גבוה, לדוגמה, אז יכול להיות שהיא תגיד, אני יכולה להישען עליו, יכולה לסמוך עליו, אבל מצד שני, היא מרגישה מאוימת, היא מרגישה נחותה ממנו, מרגישה חלשה ממנו, היא אומרת לו, אני רוצה מישהו אפילו נמוך ממני, בשביל שנוכל לדבר איתו בגובה העיניים, לדוגמה. לדוגמה, סתם, נותן דוגמה. השאלה, אבל הכל השאלה, התשובה לשאלה הזאת תלויה בהגדרות של מה היא רוצה. אם אתה אומר, אם בן אדם אומר, אני רוצה, אם הבחורה אומרת, אני רוצה גבר חזק, האם זה אומר שהיא יכולה לראות את הנמוך כחזק? כן. תשובה, תלוי מה מגדירים חזק. לא, לא ישר כן. תשובה, זה לא מגדיר חזק. אם חזק מוגדר כגובה פיזי, אז לא. אם חזק מוגדר כיכולות באופן כללי, אז כן. תלוי מה מוגדר. אני אגיד לכם יותר מזה, יכול להיות שבחורה תגיד, אני רוצה את הנמוך, כי אם הוא למרות שהוא נמוך, יש לו את היכולות, סימן שהוא יותר חזק. היו באים דברים, אותו פרמטרים. אחד במה נמוך, את אומרת, אני רוצה את הנמוך. למה? כי אתה אומרת, אם למרות שהוא נמוך הוא הצליח, סימן שיש לו כנראה יכולות אישיות וכו' וכו' וכו'. או במילים אחרות, בן אדם יכול להשתמש במינוף לזה שהוא נמוך. הוא יכול לבוא לבחורה, לספר לה, יודעת, אני מוצלח בזה ובזה, בתת מודע שלה, בתת מודע שלו, כאילו להעביר למסר, את יודעת, וזה למרות שאני נמוך. כאילו, וואלה, אז אני רוצה אותך, וואלה, אתה נמוך, סימן שאתה, אם אתה נמוך, זו הוכחה שאתה באמת שווה משהו. כאילו, כי אם הצלחת, למרות שאתה נמוך, כנראה שאתה באמת חזק. לדוגמה, סוג של. עכשיו, מה שאני מנסה לומר... דבר זה חזק. דבר זה חזק. מה שרוצה זה חזק. אוקיי. אם מה שהיא רוצה זה חזק, מה ההגדרה של חזק? חזק נפשית, חזק מנטלית, שהיא תרגיש חזקה לידו, שהיא תרגיש שהוא יכול להגן עליה? מה ההגדרה של חזק? מה ההגדרה של חזק? למה מייצר לגובה? תראה, אסוציאטיבית, מה האמת? אסוציאטיבית, היית חושב שגבוה יותר חזק, למה? כי ילד קטן הוא חלש, הוא נמוך, ילד גדול נהיה חזק, נהיה גבוה. ודוגמה, ככה עובד העולם. התינוק נולד חלש, קטן, אז הוא גדל, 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 נהיה יותר חזק. בדרך כלל, כאילו יש את התהליך הזה. אלא אם כן, אתה נהיה הרבה יותר גדול מדי, ואז אתה עוד פעם הופך להיות חלש. סוג של, כי אם אתה שמן מדי או זה מדי, אתה עוד פעם חלש. אבל בעיקרון, אסוציאטיבית, אם מדובר על כוח פיזי, וזה ספציפי מה שהיא מחפשת, אם היא מחפשת כוח פיזי ספציפית, אז בהנחה שהם נראים אותו דבר, ואחד אם הוא נגיד נמוך יותר, אז אסוציאטיבית בחברה שאתה חי בכדור הארץ,
ככה נתפס שנמוך זה חלש יותר. בהנחה שמחפשת חזק פיזית. אלא אם כן, היא באופן ספציפית, אין לה את האסוציאציה הזאת. ויכול להיות בחורה שאין לה את האסוציאציה הזאת. ומהצד הזה, אין לזה פתרון. אין לא לכל דבר יש פתרון, אין לזה פתרון. מצד השכל, מצד ההגדרה מחויב. אם ההגדרה של חזק שווה פיזי, שווה גבוה, אז מצד ההגדרה הזאת מחויב שהיא לא תרצה את הנמוך. אם היא מחפשת את החזק. עדיין יכולה לרצות אותו מסיבות אחרות. אולי חזק זה אחד מהפרמטרים. מצד שני, גם יכול להיות שחזק, יש לזה דימויים אחרים של חזק. אבל האם היא יכולה לרצות אותו בגלל שהוא ככה וככה? תשובה תלוי בהגדרה של מה שהיא רוצה. למה היא רוצה חזק ותיקח את הנמוך? תגדיר לי מה הכוונה רוצה חזק. עכשיו הוא שואל למה מישהי שרוצה חזק תיקח את הנמוך. יפה. תשובה, תגדיר לי מה זה חזק. נמוך הבנו מה ההגדרה. נמוך שהיא חושבת שהוא נמוך. מה ההגדרה של חושבת שהוא חזק? יכולת להתמודד עם קשיים, אז מה זה קשור לגובה פיזי? מה ההגדרה של חזק? פיזי. אוקיי, האם היא חושבת, האם אסוציאטיבית, כשאומרים לה גבוה, היא חושבת שהוא יותר חזק פיזי? אם כן, אז היא באמת לא תרצה אותו, כי הוא נמוך. זאת האמת. לא, אז זה לא מה שאמרתי קודם. מה אמרתי קודם? אמרת קודם, היא תמצא אותו... מבחינתי, אם היית מוצא תשובה של אין תשובה, זה גם כן תשובה. גם לדעת להוכיח שאין תשובה, זה גם כן צריך לדעת. גם להוכיח שאין תשובה, גם את זה צריך לדעת. זה יפה, אבל אז פה עדיין... יש תשובה, רק יש תשובה מהצד שלו. מהצד שלו יש תשובה. כי הוא אומר, אין שכל, ולמה שהיא תרצה דווקא ככה? אבל אם השכל עובד, אם השכל עובד, יש דברים שמחויבים מצד ההגדרה. אם אתה מגדיר, היא רוצה חזק, והיא רוצה וחזק נתפסת, וחזק היא רוצה חזק פיזית, ומבחינתה חזק פיזי צריך להיות גבוה, אז מצד ההגדרה הזאת היא לא יכולה לרצות נמוך, זאת האמת. כן, אתה מראה לה את היתרונות במשהו אחר. לא, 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 היא לא תרצה אותו בגלל שהוא נמוך, היא תרצה אותו למרות שהוא נמוך, לא בגלל שהוא נמוך. אה, יכול להיות שהנמוך ישמש מינוף למשהו אחר, כמו שאני אומר, אם הוא נמוך והוא הצליח, כנראה שמשהו מסוים. אבל היא לא רצתה אותו בגלל הדבר. אבל הכל תלוי בהגדרה המדויקת של מה שהיא רוצה. אם אני מצליח איכשהו להפוך לה את זה שכאילו גבוה זה חזק, אבל נמוך עם כסף, זה בסופו של דבר כאילו יותר, זה גם חזק. כאילו לשנות לה, שאני יכול להשתמש ב... מה הוא אומר? הוא אומר משהו כזה. אתה אומר, אם בחורה, או יש לה צורה בראש, ואתה רוצה לנתק לה את הצורה הזאת, להחליף לצורה אחרת, ואתה לוקח את הצורה, אתה הולך ללמה, אתה הולך ללמה, ואז אתה למה, אתה מגיע למהות, ואת המהות אתה יכול, אתה בצורה אחרת. למה את רוצה ככה וככה? כי. יפה. אז אוקיי, אז את לא רוצה, את רוצה את הכי. ולי יש יותר את הכי איזה מילה. זה הכל. עכשיו בוא נחשוב, למה שגבר גבוה יהיה יותר חלש? בחיים אופן, תראו, אם אנחנו נגדיר כחזק פיזית, נגיד שהוא יותר גבוה, יכול להגיע למקומות יותר גבוהים, נניח. אבל למה שבאופן כללי, אם ניקח את המילה חזק למשהו רחב יותר, למה שגבר גבוה יהיה יותר חלש? מה ההיגיון לומר שדווקא אם הוא גבוה הוא חלש? אני אתן לכם דוגמה, כי אם הוא גבוה, היה לו פחות קשה בחיים. אם היה לו פחות קשה בחיים, הוא פחות התמודד, הוא פחות פיתח את היכולת שלו. אדרבה, הוא שהוא נמוך, אם הוא מצליח, אז הוא חייב לשרוד, אז הוא פיתח יכולות נוספות, לדוגמה. רבי נחמן אומר איפשהו בלקוטי מוהר"ן, שאנשים גבוהים לוקח זמן לשכל, השכל כאילו להתחבר למוח או משהו, כי יש כאילו מרחק יותר גדול, אז הם טיפשים בכלל. השכל להתחבר למוח? לא זוכר, לא, לא, לא זוכר בדיוק. מה זה אומר לך? הוא אומר, אני לא זוכר בדיוק מה הוא אומר, אבל הוא אומר שכאילו גבוהים הם טיפשים בדרך כלל. זה כמו שאתה תגיד, מי אמר שזה נכון? זה לא בהכרח נכון. אני אומר לך, אבל מה הוא אומר? אם אתה גם גבוה וגם חכם, אז בכלל? אני רוצה לחזק פה, זה כמו שאומרים, יפה וטיפשה. או חזק וטיפש. אם היא גם יפה וגם חכם. לא, הוא לא יצא להיות חכם, כי הוא היה משתמש בכוח. נכון. זה היה גלב שלו, והיא לא צריכה להפעיל את השכל, כי היופי שלו עושה לה את העבודה. נכון שיש גם יפה וגם חכמות, גם חזק וגם חכם. אבל אני אומר שהכלים שיש לך, יוצרים את מה שיש לך. יותר מזה, יכול להיות בחורה. עכשיו בוא נעשה מניפולציה נוספת, או כמו זווית נוספת. יכול להיות בחורה, אפשר להביא מיתוס כזה.
בחורות אוהבות גברים נמוכים. למה? תשובה, בוא נגדיר מה זה בחורות. ופה אפשר לעשות קומבינה. בחורות איכותיות באמת אוהבות גברים נמוכים. למה? כי אלה שהן לא באמת איכותיות, הן רוצות את הגבוה. הן רוצות את החיצוני, הן מסתכלות על החיצוני. בחורות איכותיות זה אלה שאומרות, לא, אני דווקא רוצה את הנמוך ושיהיה לו לב טוב. דווקא אני רוצה טעו שהוא בטוח בעצמו למרות שהוא נמוך, אותו אני רוצה. אם מביאים לעשרה גברים שכולם בטוחים בעצמם, אומרת, למה שאני רוצה את הגבוה? הגבוה זה לא חוכמה שהוא בטוח בעצמו, הוא אוהב את עצמו כי הוא גבוה, אני לא מעריכה אותו, לא, אני רוצה טעו אם הוא נמוך, הוא גם בטוח בעצמו. אני מעדיפה דווקא את הנמוך, כי זה משהו יותר בטוח בעצמו, כי היא מחפשת מישהו שהוא יותר אוהב את עצמו, ושהוא לא תלוי בסממנים חיצוניים לדוגמה. לדוגמה. זאת אומרת, אפשר להגיד שבחורות איכותיות ירצו דווקא גבר נמוך. בחורות לא איכותיות, עכשיו אם בן אדם אומר, לא, אבל אני רוצה למצוא בחורה לא איכותית. אין אפשרות. עוד פעם, תלוי מה אתה מגדיר, מה היא מחפשת. יכול להיות שהלא איכותית הזאת מחפשת משהו אחר. שאלה מהגדרה של איכותית. זה אהבתי את הקטע של ההגדרות עכשיו. הכל תלוי בהגדרות. כשאתה אומר, יש אפשרות או אין אפשרות, תשובה, בדוק את ההגדרות. ואם ההגדרות זהות, אז אתה לפי זה רואה, מחויב שכן, מחויב שלא. אין פה מה להסתבך. זה לא מסובך כל כך. אתה אומר, רגע, תגדיר לי חזק, תגדיר לי כוח, תגדיר לי זיכרון, תגדיר לי תחושה, תגדיר לי זה שווה חלש, שווה חזק. זה אתה כאילו מוצא ב-100% או מחויב שיש פתרון או מחויב שאין פתרון. אתה יכול לבדוק מה שאתה רוצה, רק שאתה תעשה את ההגדרות שלך. אפשרי, לא אפשרי, אם לא, תשנה. לא, אבל גם, לא, אם אתה בטוח ב-100% שאין פתרון, זה גם כן, זה גם תשובה. זה גם תשובה, אתה רוצה תשובה, לא? אני בטוח שאין תשובה. אוקיי, בסדר, סיום. אני בטוח שהיא קרובה רק גבוה, אז מה, נפטר לו הסבל? הוא לא, בסדר, יכול להיות לו סבל משהו, איפה. ואז נגיד הולכים, נגיד שמישהו נגיד אומר, יש לי קרן על הראש. לא קרן על הראש, נראה מכוער.